ברוכים הבאים לספרס ישראל אני רפי בן דוד איתי חנן שטיין אלון פרס ובועז גולדשמיט. פרק קצת שונה מבדרך כלל פרק דראפט נקרא לזה דראפט שחקני טוטנאם בפרמייר ליג, שמה שאנחנו עושים זה בוחרים 11 שחקנים כל אחד בתורו ובונים הרכב מתוך פול שחקנים ספציפי שנבחר. לא יהיה פה את כל השחקנים הכי טובים ויש פה גם כמה שחקנים ש... בוא נגיד אף אחד לא רוצה לבחור באמת. אז דבר ראשון אני אגיד שתן לכם להגיד שלום חנן אלון ובועז למרות שדיברנו לפני כמה דקות בפרק שהקלטנו אבל לא כולם יודעים את זה. אבל באתי להגיד שאולי שברנו פה איזה שיא ששתי פרקים ברצף עם אותו הרכב בדיוק זה. יש מצב. במקרה נפגשנו שוב. חכה עוד מישהו יכול להיפצע. טוב אז. מה אתם אומרים, נתחיל עם ה... שאני אקריא את הסגל השחקנים שעומדים לרשותנו, או שנתחיל בהגנה? רגע, זה, זה, זה פרק כאילו ווא. על זמני כזה, אבל הוא בין השנים. מה, מה, מה השנה אנחנו הכי... אנחנו יולי 2024. לא, כן, אבל מה השחקן הכי... לא, פרק על זמני. הכי מוקדם. אה, הכי מוקדם. עכשיו תגיד, יפתחו את הפרק הזה באיזה יש וזה גם וזה יש שחקנים קאפסו, כאילו, 20 20 לא <laughs> מכירים? יש <laughs> <laughs> שחקנים ממש מפעם כזה, <laughs> או לא? <laughs> כולם, זה... ב... כולם בפרמר לינג, אני חושב בעידן, שהכי... בעידן דניאל לוי, אפשר לומר? לא, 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 יש כמה שלפני, יש את... את לפני. אוקיי, אוקיי, סבבה, אז בואו נ... יש נקיד. כמה שחקנים ש... בוא נגיד שאנחנו פונים פה קצת גם לאנשים, לאוהדים אמיתיים. לאיתן. אבל ממש קצת. אנחנו כן. כן. לא מגיעים רחוק מספיק לאוהדים לא, אמיתיים. לא מגיעים לשנות ה-60, 70, 80, נראה לי. אז דבר ראשון זה אולי מומלץ לראות את זה ביוטיוב כי נוסיף קצת גרפיקות ואת ה... תוכלו לראות את השמות של השחקנים או דברים כאלה, תלוי כמה, כמה כוח יהיה לנו. בלי נדר. <laughs> כן, כמה כוח יהיה לנו לערוך לה... את זה. מקסימום זה יראה מכוער פשוט עם שמות של שחקנים. אם יהיה רכש עד אז אז נעלה. תלוי מתי אלון יסיים להעלות את הסטורי שלו של יפן רטרואקטיבית כל יום, זה 800 תמונות. אם הוא יסיים, אז יהיה לו זמן לעזור לנו עם עריכות, כי בסוף הוא הגרפיקאי של הקבוצה. לגמרי. טוב, אז אני אקריא את הסגל, את האפשרויות. יש לנו שוערים, יש חמש אפשרויות, אנחנו ארבעה, אבל נתתי אחד ספייר למי שרוצה לפתוח עם שני שוערים. אז יש את איאן ווקר, אם אנחנו מדברים על שוער uh, בתחילת uh, תקופת הפרמייר ליג, פול רובינסון, גומש, לוריס ופרידם. בבלמים יש לנו את לדלי קינג, מייקל דוסון, יונס קאבול, ג'ונותן וודגייט, יאן ורטונגן, אייריק דייר, טובי אלדרווילד, קוטי רומרו, ויש פה אחד uh, שלא מזכירים את שמו, שנראה אם מישהו ייתקע איתו או ירצה לקחת אותו, שמו הפרטי זה ג'ודס. מגנים, ז'סטין אדינברו, אם מדברים על מישהו מהתקופה מוקדמת, פסקל צ'ימבונדה, אידו, אידו, לג'נד, עוקב אחרינו בטוויטר, אסו אקוטו, דני רוז, צ'ורלוקה, קייל ווקר, בן דייוויס, אוריה וטריפייר, קשרים יש קצת יותר, כי בסופו של דבר זה دה... ארבע, כאילו כל... אפשר לבנות את ה... את ה... מערך אבל יש uh, קצת יותר קשרים אז יש את דרן אנדרטון, ז'ינולה, מייקל קריק, דלה עלי, ג'ינאס, לנון, בייל, ש... מודריץ', וואי וואי, מודריץ', וואי איזה אוסנד, ונדר ורט, סנדרו, מוסא דמבלה, שו, ארי ווינקס, אה. <laughs> קריסטיאן <laughs> אריקסן, אדגר דוויץ', סטיד מלברנק, <laughs> וטולגין דומבלה. אני יכול להשאיל לחנן את ווינקס במקרה <laughs> ו... <laughs> וחלוצים, כל הזכויות הס... שמורות, <laughs> hands off, <laughs> <laughs> חל... <laughs> חלוצים <laughs> יש לנו את שרינגאם, קלינסמן, <laughs> מידו, רובי קין, וואו, ברבטוב, קראוץ', קיין, סון ועדה ביור. <laughs> אז uh, מתוך זה אנחנו צריכים לבחור, כל אחד <laughs> בונה אחד. מי לי סון. מתנצל. <laughs> ואלון, uh, אתה אחראי על הגרלה שתחליט... Uh, מי בוחר? רפי אתה מספר 1, אני מספר 2, חנן 3, בועז 4, בוא נראה מי מתחיל. 4, בועז אתה ראשון. טובי, טובי, 2. אני שני. רפי וחנן. וואו, אז אני באמת יישאר עם ג'ודס. עושים את זה הפוך, עושים סבבים הפוכים כאילו, אני, אם אני עכשיו בוחר ראשון, אז, כן. ואז, חנן בוחר פעמיים. ואז חנן נבחר פעמיים וחוזר אליי. טוב, ובעצם אם בחרתי שם הוא ירד מהסגל, אין, mm. אין, אין אותו לאחרים. יפה, הבנת את הקונספט. <laughs> רגע, <laughs> אפשר לקבל את הרשימה רפי? או שאתה צריך כל הזמן להגיד לי מה האופציות? שלחתי לך את הרשימה, מה... אה, <laughs> אוקיי, <laughs> שלח את זה בוואטסאפ, זה... איפה לא, <laughs> אתה לא... כיף. הצופים... וואנה, אני ראשון אז, וואו. יאללה, אז אתה אומר, אני רושם את הכל. רגע, אבל, אבל אנחנו עושים לפי עמדות, או שאני לוקח מאיפה שבא לי? אתה יכול להתחיל מאיפה שבא לך, אבל אתה צריך בסופו של דבר... למלא סגל. כן, אתה צריך או 442, 4 2 4 או... טוב, מה שאתה בוחר. טוב, אז... מצטער לבאס אתכם, אבל... גראס ביי, כמובן. וואו. <laughs> <Hey, laughs> רפי, תשלח לי את הקישור, בבקשה, למרות שאני יודע מה אני בוחר. נו, אז תבחר. אני עם מודריץ' כמובן. חד וחלק, יש לי כבר שלוש חולצות שלו. טוב, אני אקח את ארי קיין. זהו, אמנם הלב צועק ווינגס. אתם רואים רואים החולצה אני אקח את מוסא דמבלה. או אה, איזה הפסר. שיט, שיט, שיט. ואתה יכול לבחור עוד אחד. כאילו, אם אתה מסתכל על הבחירה, הוא אומר בעצם שדמבלה הוא השחקן הרביעי בגדולתו בהיסטוריה הלא... לא, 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 לא. אתה מקסים. יש פה שחמט, אחי. אתה חושב על איזה עמדות... זה, לא סתם אף אחד לא בחר פה את השוער הראשון. טוב, חנן, אתה רשאי להמשיך. אז אני ממשיך. טוב, ניקח את קיין. לקחתי את קיין. אה, לקחת את קיין? 아, לקחת את קיין. <laughs> וואי, חבל שאין לנו איך זה... אהבתי אבל שלקחת את דמבלי לפני קיין. כנראה שאז זכרתי, אני עוד... <laughs> בזה בואו נראה. <laughs> נשאיר לבועז את רומרו, נכון? אז אני לא אקח אותו. <laughs> אבל... Uh, ניקח את... Uh, ניקח את טובי. לקחת לי אותו. חזק מאוד. אוקיי, okay. אני אז אקח... אע... אני אקח את... נראה לי גם אני צריך איזה בלם, אז אני אקח את לדלי. וואו. Wow. חזק. אני... אני מבין שאני הולך להישאר פה עם בלמים מאוד בעייתיים. רגע, <laughs> תורמי עכשיו <laughs> תורלון. אתה, אלון. אה, אוקיי, אוקיי. קח את הזמן, זה לא בטוח שכולם נהנים בזה באוטו לשמוע את השקט. צריך להוסיף מוזיקת מעליות עכשיו. אתה רואה כאילו מי זמין לך, אלון? אתה על זה? כן, יש לי פה איזה רשימה. זה התקדמות. כן. אולי נגיע לבכירה ככה. אני אלך עם... די מתערבר בטוב. וואו. Oh. אה, wow. פגז, אז אתה משאיר wow. לי בלם נורמלי. דייר? אז אני עכשיו בוחר שניים, נכון? כן. Yeah. אז אני לוקח את יאנברטונגן. אוקיי. Okay. ובוא נסגור את ההגנה נראה לי, כי נשארים פה נגרים ברמות קשות. <laughs> אני לא יכול אבל לקחת את רומרוטה, בן? לא מסוגל. זה... תיקח את סול קמבל. לא, אבל אם אני לא... מה, זה לא בסדר מה שעשית פה. נו, זה צריך לעשות את זה מעניין, אתה יודע, אם נבחר את השחקנים הכי טובים, זה... יהיה שם. צודק. מה זה... לא עובר, יגדיים. טוב, תביא את... תביא את מייקל דופסון. יש לך מי שיתאבד על הכדורים. אלון, תורך. אני מזכיר, יש לך את מודריץ' וברבטוב. את מי לקחת בועז שוב? הוא לקח את... את מייקל טוסון ויאן ורטונגן. אני ממליץ לך לבחור בלם, למה נשאר לך שם נגרות קשה מאוד. אני הולך עם קוטי רומרו. אוקיי, אני בחרתי עד עכשיו את קיין וקינג, אני הולך על הקיים, אז... מה אני אקח? אין קשר, אין מגן, אבל בעיה באמת עם הבלמים. אני אשאר פה, אני לוקח את וודגייט. אוי לא, איזה וסה. רציתי לקחת אותו לפני רומרו, רציתי... מה, אלון, אכלת אותה עם הבלמים. אכלת אותה, אבל חזק מאוד. חנן, לך יש את דמבלה וטובי. אתה בוחר שניים עכשיו, אל תשכח. הבעיה זה גם לזכור מה אתם לקחתם. אז רגע, בהגנה... אני אחזור. אלו לא התכוננתם, למה אתם לא מסמנים כמוני? עם דייר, קאבול ועם ג'ודס, נכון? כן. אוקיי, ועכשיו אני בוחר פעמיים? כן. כן. וואו. אבל יש לך את טובי, אתה חזק. יש לי את טובי, אז אני נראה לי... אומרים שכל מי שלצד טובי הוא טוב יותר, אז אתה יודע. אל דאר, אני לא זוכר שזה עבד. וואו, אתם יודעים מה? אני אקח, נפרגן לו על אותו בישול מפורסם, אני לוקח את כאבול. וואו. ונגיחה, לא רק בישול. איזה בישול שם, כן. לא, היה לו את ה... מישל שם לקראוץ'. לקראוץ', כן. הנגיחה, הנגיחה. כן. טוב, אז אותו. ונדרוורט מישהו לקח? שאלים. יפה אז, כן, אז אני רק אחזור על מי יש לך כרגע חנון, זה טמבלה, טובי, כאבול ורפה. לפני השנייה, לפני שאתה בוחר, יש לי הערה חשובה, שחשוב לזכור אותה כשאנחנו זה, כשאנחנו בוחרים שחקן פה, אז אנחנו בוחרים אותו בפורום שלו. אתה רוצה לזכור. אלינו כן לנו, כאילו כן. אם אני אומר לך לא יודע סתם דוגמה, אריק דייר אתה כאילו. זה אצלנו זה, כן. זה לא אצל ביירן. לא עזוב זה, זה, זה חר דוגמה. <laughs> אבל נגיד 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 <laughs> מודריץ אז זה מודריץ של אצלנו זה לא כן. מודריץ של ריאל. כאילו, שזה לא לא רע זה לא צ'מפיונס ליגים <laughs> לא זה מדהים אבל כאילו. כן. לטוב לטובלר, כן סליחה זה היה חשוב, בוא נגיד קייל ווקר. או אדה ביור. כן, כן. אוקיי, אז אני יכול להמשיך? כן, רשעי יש. אוקיי, אז יש לי את קיין, קינג ווודגייט. אני הולך אולד סקול. אחד השחקנים שגרמו לי להתאהב בטוטנעם. דוד ג'ינולה. ידעתי שתיקח אותו. קלאסי רפי. צריך מישהו שיצית את הדמיון שם. אלון עם מודריץ', ברבטו ורומרו. אין לי ברירה, אני הולך עם אריק דייר. סגרתי הגנה, הגנת קונטה. רומרו ודייר, וואי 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 וואי. טוב, ובתכלס סיימנו את הבלמים, כי אף אחד לא ישחק פה עם שלושה בלמים ועם סול קמבל. אגב, כל המגנים פנויים, אז בועז, יש לך את בל, יאן ודוסון. כן, נראה לי אני סוגר לי... קח את דני רוז. אוקיי. השאלה איזה דני רוז? דני רוז. דני רוז, כמו שאתה מכיר אותו. זו שאלה שטובה לדליאלי, עוד מעט. וואו. ו... צריך לחשוש ממצב הקשרים. ואני... תשמע, רשמת את דליאלי בטיר 5? שוב, דליאלי, <laughs> אנחנו מדברים על פריים דליאלי, לא על ה... לא, על... אתה מדבר על דליאלי, זה בטוטנאם. אה, בטוטנאם. זה מנעד okay. גדול. סבבה, קיבלתי. Uh, אז אני לוקח את, uh, את השחקן טוטנאם, שהגול uh, הראשון שאי פעם ראיתי באצטדיון, היה uh, הגול שלו בפנדל. רובי קין. גידו, גידו. לקחת לי את רובי, אבל בסדר. אלון. אף אחד לא לקח את סון. לא. קפטן שלנו, אתם לא מתביישים? אתה לוקח אותו? אני עם סון ובר בטוב בחוד. הם משלימים אחד את השני, מדהים. סון זה הגרסה הטובה יותר של דפו יש לך את אקס עם לברקוזן או, נכון טוב אז אני שלהם נסיים עם חלוצים או נפתח את הסאגת המגינים. אני הולך על אני הולך פה על אריקסן. נייס. הולך להיות לי קישור מאוד יצירתי. לקחת לי. אריקסן שעובר את הראשון. כן, בטח. אריקסן אי פעם עבר את הראשון אצלנו? בתחילת הקריירה שלו אצלנו. כשהם מפקיעים במצבים נויחים. וואו. לאף אחד לא יהיה את הדסק. לאף אחד לא יהיה שוער. אני הולך פה עם הלב, בחירה ראשונה שלי זה אירון לנון. הוא פנוי? כן. שם אחר. לוקח את לנון, מתה בשחקן הזה. זה מסתדר לך ב-442? <laughs> כן, כרגע זה עובד טוב. הוא <laughs> על הקו שם, <laughs> uh, בצד ימין לא זז משם. <laughs> אחרי כמה שנים גם יואב זיו גם מגיע עוד uh, רודף אחריו שם. <laughs> uh, זה אחד, ואני חייב איזשהו מגן. תשלים <laughs> uh, <laughs> את מלבראן, קצת שני. כן? מלבראן זה שלנו. שמע אני לא רוצה לסיים עם סרג'ורי, אין קייל ווקר פנוי? פנוי פנוי. קייל ווקר. יפה. לקחת לי אותו. טוב אני אלך באמת על מגן עכשיו כי אין ברירה. אני אקח את צ'ורלוקה. יואו. לא מאמין לך. האיש, זה היה נראה שגמר את הקריירה נגד מילאן ושיחק משחק אחרי זה. הטריק איתו שאפשר היה לבחור אותו גם כבלם, אתה מבין? כן. למרות שאצלנו יותר שיחק מגן. נכון, אבל הוא יכול. יאללה, אז אלון, אתה עם מודריץ' ברבטוב, רומרו, דייר וסון. שני שחקני הגנה, שני חלוצים, בבקשה. אלון, חוץ מזה... אני הולך עם קלאב לג'נד, והלו הוא... כוכב הפורנו, בנו היה אקוטו. טוב, אני שניים, נכון? כן. הראשון, וואו, צד היה משחק. וואו. אותי. נראה לי שמאל. זהו, שמאל, אני גם חשבתי. לא, שמאל לא טוב, יש לי כבר את רוז. בסדר, תסיים אותו באמצע גם. בטח עבד לטריפייר ביורו. בימין אני לוקח את טריפייר, כאילו, יש לי רק את טריפייר אחר. הוא ראה לפטבק. זהו, יכול לשחק מזגן באמצע. אני לוקח את טריפייר, זה הראשון שאני לוקח. של ניו קאסל או של... של אה... של זוכרת הוא היה טוב, הוא היה טוב, חבר'ה, לא להתבלבל. אתה לוקח את טריפייר בראשון ואת טריפה פייר בשני? ו... ואני אקח פה את סנדרו, כן. וואו רגע מה הקישור שלך מעניין אותי כמה אתה אגרסיבי שם. יש לך אני אעבור על ההרכב שלך יש לך את יאן ודוסון בלמים רוז וטריפר מגינים, סנדרו קשר אחורי בייל מקדימה ורובי קין חלוץ. קבוצה עם אופי עכשיו אני? כן אתה רוצה שאני אקריא לך את ההרכב או שאתה... בוא אני אקריא יש לך בלמים את רומרו ודייר. מגן שמאלי, תעשוי אקוטו, מודריץ' כקשר אחורי, קשר באמצע, וחלוצים סון וברנטוב. אז אני צריך מגן ימין עקרונית. ובשביל לעשות את זה... רגע, סון יכול לשחק מגן ימין? שמאל. יש לך את אוריה פנוי, שמע, זה... זהו, אז אני חושב ש... או צ'ימבונדה. עם עוד קלאב בלנג'נד, מאותה תקופה, שזה, כן, פסקל צ'ימבונדה, גבר, גבר, גבר על שבגברים. יפה, איפה עכשיו מאמן משהו? היה לו איזה קטע איתו. בטוויטר. שהיה אמור לאמן, ובסוף לא הוציא תודה, תעודה, אז עשה איזה שטות כזאת. טוב, אני אעבור רגע להרכב שלי, בלמים. וואי, איזה הגנה מזעזעת יש לי. הבלמים שלי זה קינג ווודגייט, יש לי מצד ימין את שורלוקה, צמד הקשרים היצירתי שלי זה ז'ינולה ואריקסן וחלוץ אריקיין. וואו. אני צריך uh, גם uh, מגן שמאלי פה, ואני אקח את... Uh, יש לי אופציה לבחור בין ג'סטין uh, אדינברו לבין בן uh, דייוויס. <laughs> uh, אני אשאיר את בן דייוויס למאור, ואני אקח את ג'סטין uh, אדינברו. טוב, אז לקחתי את רפה ואנדווארט להיות מתחת לחלוץ, אז חייבים את פיטר קראוצ' עוד פנוי? כן. אחלה קראוצ'י, פנוי וארט. באותה תקופה. ונראה לי אנחנו גם נתחרה, אלון, על מי לוקח את ארי רדנאפ עם ההרכבים שלנו. וואו, מה עוד אני רוצה? אני רגע אקריא את ההרכב שלך. טוב, תסיים ואז אני אקריא את ההרכב שלך. אני צריך עוד קשר. בוא אני נגיד מי נשאר זמין, סתם לסבר את האוזן, דארין אנדרטון, מייקל קריק, דלה עלי, ג'רמן ג'ינס אנדרוס טאוזנד, ארי וינקס, אדגר דוויץ, סטיוד, מלברנק, וטונגי, דומבלה. מה הבטן הרעבה שלי אומר את טונגי? לא, אתה לוקח לי אותו? אני לא מאמין לך. הלב אומר ארי וינקס. הכישרון אומר מייקל קריק והלב גם קצת והרדנאפ אומר לי ג'רמיין ג'אנס. אתה יודע מה, אני הולך על לידו על מה אני לוקח את ג'רמיין ג'אנס. יאללה. ג'אנס סלאש טום אדלסטון, סבבה? זה... אני צריך משתור. אז חנן כרגע טובי וכאבו לבלמים. יש לך מגנים, מגן, סליחה, את קייל ווקר בצד ימין. בקישור דמבלה, לנון, רפה ו... צ'ינס אתה סגור בקישור וחלוץ כרגע יש לך את קראוץ'. <אז> אני צריך מישהו באמצע שיחזיק לי את האמצע. ואני לא יכול לחשוב על מישהו יותר טוב ששינה את ה... לדעתי שינה את המועדון הזה בתקופה מסוימת. אדגר דוויץ. שיחק אצלנו קצת. אבל שיט. אבל היה... השפיע כל כך הרבה. שיט. אז uh, אני לוקח את האיש עם המשקפיים. כל הטקטיקה, כל הטקטיקה שלי, על חלופח עכשיו. מעניין מאוד. אורך אלון. אז אני... רגע, אני אקריא את ההרכב שלי רק, ואז נעבור להרכב שלך. אני עם קינג ורודגייט, צ'ורלוקה ואדינברו, אדגר דוויץ, איפה אני? אריקסן וג'ינולה וקיין חלוץ. אתה עם... רומרו אובדייר, זה כיף להזכיר שאתה עם דייר, <laughs> אסו אקוטה וצ'ימבונדה, ומודריץ', זה הקשר היחידי שיש לך כרגע, וברבטו וברבטובסון החלוצים. נראה <laughs> לי שאתה צריך קשרים. אז בגלל שהאופציות בקשרים, יחסית יש הרבה אופציות, וגם הן כולן נוראות, לא אני אלך אחורה, ואני אבחר בעוד קפטן. <laughs> יוגו! יוגו! <laughs> להשאיר לכם את גומש. יפה, אתה אומר, זה אומר שמישהו מאיתנו פה נתקע עם שורים פחות טובים. קצת אופי, אני צריך להגנה המזעזעת שלי, אין מה לעשות, אני צריך לזה. אז אתה לוקח את הוגו? כן, כן, צריך אופי. זהו, אני עכשיו שניים, נכון? כן. יפה שבזה שמיני, אתה מבין את זה. שמע, אני פה עוזר למאזינים, יש אנשים שאין להם את האקסל מול הפרצוף, הם עכשיו באו אותו, מקשיבים, הם לא זוכרים, מי שתיים, מי זה. אז הנה עכשיו, הם לא סתם שתיים. אני לוקח את מייקל קריק, okay. בסדר? מפתיע אותי שהוא הוא... הגיע רק עכשיו. נכון, ועוד אחד שיפתיע אותך שמגיע רק עכשיו, זה כמובן טדי שרי גם. יפה. רק אני אעבור uh, להרכב uh, שלך? Uh, להרכב המפלצתי <חל> שלי. לא רגע, בוא, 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 בוא נעבור להרכב, אז אני אגיד לך. קין ושרי גם? בלמים יאן ודוסון. מגנים, דני רוז וטריפייר. קשרים, סנדרו, קריק. יש לך שם קישור יפה, סנדרו וקרק, בייל? רק סנדרו וקרק, לא לא בייל הוא יהיה ב... בשלישי הקדמית. אה אתה הולך פה לשלוש, אוקיי. כן. אז יש לך את בייל, רובי קין ושרינג גם כחלוצים. שלישי הקדמית, כן, שלישייה קדמית, כן, אני מתלבט ביילי בשמאל, אני מצדד מי יהיה באמצע, כן, זה לא, אנחנו לא יורדים לרזולוציה הזאת. אני ירדתי, אתה תראה את התמונה של איך שסידרתי את זה, זה ממש עם המגנטים, כמו גוטמן בספורט חמש. יאללה, אלון. רק אחד, אלון, עכשיו. רק אחד? טוב, אני חייב קצת אמצע. אף היא אמר מקודם שהוא בחר במישהו ששינה את המועדון, אז אני אבחר בטנגן דומבלה, האיש והדונר. אתה באמת לוקח אותו? בטח, הוא ומודריץ', אתה יודע איזה כדורגל זה? וואו, אבל אתה לא רואה את מודריץ' מרוב טנג. אין, לקחת לי את אדלסטון, מה אני אעשה? אז... בסדר, נגעת, נסעת, יאללה. נגעתי, נסעתי, <coughs> וזהו, <coughs> ממשיכים. אוקיי, okay, um, בוא נראה, אני, יש לי שלושה קשרים, ויש לי חלוץ אחד, אני אומר שאני צריך עוד חלוץ, לפני שאני נתקע פה עם מישהו שאני לא רוצה. אז uh, אני אקח את... Uh, גם אחד שהוא אמנם היה זמן קצר, אבל השפיע מאוד על המועדון, יורגן קלינסמן. יידו, יידו. הגרמני הטוב ביותר בתולדות האוטלאם כנראה. יש מצב שנשארתי עם הדה ביורק בתור חלוץ שני? לא בטוח. מידו. הגדה המצרית, נסיך מצרים. לא, כי אז יש לי התלבטות עם כבר רזולוציות בועז, אז אולי אני מעלה את וונדרווארד בתור סוג של חלוץ כזה פולס ניין. מעניין. ואז אני מכניס לקישור שלי את האגדה, האיש והחצאית. תבין, תאמין למה זה חשוב, הרזולוציות האלה, רפיס סתם חבא אותי. אני חושב אבל שחנן, אתה צריך להתמקד במגן. כן, אני צריך גם... לא, זה קל. והוא? אז בוא נסגור עם זה, אני לוקח את בן דייוויס מגן שמאל, קלאב לג'נד, ואנחנו ניתן פה איזה שאוט-אאוט למאור. זה אומר שההגנות נסגרו. האור עכשיו ברכב שלו צועק סי. צועק מה תשע, מה תשע, איך זה קשור? רק עכשיו? רק עכשיו הם בוחרים אותו. הם לא מבינים שהוא קולבויניק, הוא יכול לשחק בלם, מגן צמאלי, חשב על עמים. יואו, האמת זה נכון, יואו, איך בחרתי את דייר, אני לא מאמין, הייתי יכול לבחור את דייוויס. לעשה טרייד. טוב, אז לקחתי מגן. טוב נראה שאני אעשה את זה, אני מעלה את ונדרוורטלה בתור פולס 9 כי אני לא מסוגל לראות את הדה ביור בקבוצה שלי, שכיר חרב הזה. דלה מישהו לקח בו אז? לא, אף אחד לא לקח. בדיוק חשבתי עליו, את דלה ואת טנגי אצלי, זה יכול להיות שכיר. אני יכול, אז זהו, אז... כאילו ההיגיון, שוב, ההיגיון כזה צועק לי דלה, והלב אומר ארי ווינקס. אבל אני חושב שניקח את דלה. דלה ווונדרווארד באותה קבוצה? איי איי איזה באסה. לא, ווינקס כאילו בכל קבוצה, זה לא... <laughs> <laughs> כן. Uh, טוב, אני סגרתי חלוצים, סגרתי מגינים, סגרתי בלמים. קשרים, יש לי שלושה. אין לך שוער? <laughs> אני שוער, בסדר, אבל... Uh... אני צריך עוד קשר יש לי שניים שפחות עושים הגנה אחד עושה הגנה אבל אני צריך מישהו מישהו על הקו אני ממש מישהו שישחק על הקו. זה שחקן אמיתי אז אני אקח שם את אהוב ליבי. סטייט מלברנק. מישהו שישחק שם על הקו. זה המנור. זה המנור של פעם. המנור הבלגי. צרפתי לא? בלגי צרפתי כן, הוא אבל הוא שחק בבלגיה. נולד שם אתה יודע בגבול, בצד הוולוני. מה נשאר לי בקישור? מה השחקנים שיש? כן. אנדרטון? זה לקחו אנדרטון ג'ינוס, טאוזנד והארי ווינקס. ג'ינוס לקחו. לקחו ג'ינוס? נשאר אנדרטון, אנדרוס טאונסנד וארי והארי כן. וואו, באמת? זה לא אמורה להיות התלבטות בתכלס. לא, אז רגע, אני בשחקן אחרון עכשיו, לא? לא. יש עוד אחד אחרי זה. אז רגע, מה יש לי? אה, הבנתי... אתה עם אוגו בשער, רומרו דייר, עשו קוטו וצ'ימבונדה, אנד דומבלה, מודריץ', ברבטוב וסון. אני מזכיר לך, אלון, שטאונזנד היה יורש של גארי'ס בייל לאיזה מחזור וחצי. אתה צריך שני קשרים בעיקרון. שמע, אני, יש לי מחשבות ל... או סון חלוץ. כן, או עמנואלה דה ביור. כן. אבל דה ביור וברבטוב ביחד זה לא... ומידו, אני לא מחובר, אני לא ראיתי אותו כל כך. הוא מצרי, אתה אמור לא לאהוב אותו. ככה זה עובד ב... בטוויטר. אז אני חושב שאני אלך על טאונסנד. כן, אוקיי. Okay. וואי, וואי. טוב. בסדר. דרן אנדרטון שיחק מה 50-50 כזה? לא, היה כזה יותר יצירתי ו... Mm -hmm. יצירתי ובעיטות חופשיות מטורפות. כן. אה, לא רגע. טוב, אז... רגע אז אין ספק שאני לוקח את דארן אנדרטון. ואני מתלבט על השוער בין פרידל לרובינסון. פרידל זה, כאילו גומש זה חרא, אבל זה מזכיר את הקמפיין בצ'מפיונס ליג, אבל אני לא אלך על זה. רובינסון זה השער מסוף מגרש בערך, אבל נראה לי אני אלך עם פרידל. באמת, משהו הוא בלב, הוא היה קפטן מועדון, לא? ש... שנים. מי, רובינסון? כאילו הוא היה קפטן שני כזה. אה... פרידל פשוט כי הוא, לא פרידל יודע. פרידל היה בתקופת מעבר. כן, אבל הוא... הוא היה שם. הוא היה שם. אתה יודע מה? רשמתי כבר. לא, לא, טוב, בסדר, אמרנו נגעת, נסעת. צודק. <laughs> טוב, אני יכול להקריא את ההרכב שלי? כן. אוקיי, בשער ברד פרידל. בלמים מייקל דוסון ואנבר טונגן, מגנים דני רוז קירין טריפייר, שלישיית הקישור סנדרו קריק ודרן אנדרטון, והשלישייה הקדמית גרס בייל רובי קין וטדי שרינגהר. טופ ארבע נראה לי קל. טופ ארבע פה כן אין ספק. יפה. טוב אלון תורך. מה? ו... עוד אחד? נשאר האור. לך, כן, נשאר לך או ארי ווינקס, או סר ז'וריה, או מידו, או דה ביור. או סול או קמבל. או סול קמבל, אם אתה רוצה שלישי עד בלמי. או שני השוערים. אגב, הוא ממש ביקש יפה שוהדי טוטנאם ירדו ממנו. אז אני גם ב-433 סוג של. כשסון וטאונסנד בקיצון. אנדומבלה ביחד עם ווינקס בקישור, ומודריץ' חוגג איתם באמצע. אה, שלישיית קישור הכי יצירתית שנראתה בפרמייר ליג. אה, באמת, כאילו, כולם בעלי פוטנציאל להיות הדבר הבא. אה, וכן, אני מאוד גאה בקישור שלי. בהצלחה לך, אלון? אתה uh, רוצה להקריא את ההרכב שלך או שאני אקריא? שק. מי בעצם... מי נתערבר בטוב, תשע, סון וטאונסד בצדדים. מודריץ', uh, מנהיג את הקישור, לבד. Uh... <laughs> <laughs> גדול. <laughs> uh... שני קלאב לג'נדס מגנים שזה גם אסו אקוטו וגם פסקל צ'ימבונדה. ובהגנה קוטי רומרו. כן, ברג דייר הוא משתרח שם מאחוריו. דייר כאילו כן, ירד, ירד היה לו בדיוק איזה משהו שם. טוב אז אני צריך לבחור בין יאן ווקר פול רובינסון. ואוגו, רגע, ואוגו בשער. ברור. אז אני צריך לבחור בין יאן ווקר פול רובינסון לדרגו. להילאריו גומש. יש לי איזה פטיש Ilario? לי... ליאן ווקר, הילאריו זה השם לא? אוראליו. אוראליו? רדיו. אז Raylio. ג... גומש. גומש. Okay. <laughs> יש לי פטיש ליאן ווקר, במיוחד מהמנג'ר ומהתקופה הזאת שהם משדרים בערוץ המזרח התיכון וקצת אחרי זה בתחילת הערוץ הספורט, עם השערים שהם כאלה, הם לא, לא מרובעים, יש כזה... מין אלכסון כזה בשער עם הרשת אני לא יודע מי, מי מבין את מה אני מתכוון אבל הוא תמיד היה עם המכנס הטורקיז המוזר הזה והשוער השוער הלבן היחידי שהוא היה שוער חתולי גם. היה לו זינוקים הוא תמיד היה סופג <laughs> אבל היה חתולי. אז אני לוקח את ווקר. אידו אידו. טוב אז נשאר לי רק שוער לקחת. את גומש לא הילריו אבל גומש ואת רובינסון. רובינסון. אני חושב שאני, רק בשביל הוואסך, אני אקח את הקורטר פיינליסט של ליגת האלופות. כאילו, מה זה כבר לספוג? כמה הוא ספג נגד ריאל מדריד בשתי הלגים ביחד? חמישה שערים. חמישה שערים. שמע, לא בושה לספוג. לא בושה לספוג חמישיה מרייל מדריד. נזכור לו הצלות גדולות נגד מילאן. איראליו גומס. יור מיין. לעבוד איתו קצת על משחק רגל, וזהו, ושוער מושלם. ולא להניח את הכדור ליד נני. לא, נראה לי שגם אה, נשלח אותו למרסון רויאל לעבודות אה, קוגנטיביות כאלה. אני זוכר שהוא הגיב... איך רויאל לא נכנס לפה, כן. איך גדסון לא נכנס לפה, נראה כן. לי. <laughs> כן. <laughs> ברגע שצמצמנו את השמות כדי לעשות את זה קצת יותר קשה, אז לא כולם הצליחו לעבור את הרף. Uh, טוב בואז, אלון, לא, אתם הכריתם את ההרכב שלכם, אני רגע אקרית שלי ואז uh, חנן. אז uh, בשער יאן ווקר, בלמים קינג ורודגייט, מגינים אדינברו וצ'ורלוקה, קשרים אדגר דוויץ, uh, ז'ינולה ואריקסן, מלברנק על הקו, וחלוצים אריק קיין ויורגן קלינסמן. אז מי בימין? Uh, ז'ינולה. בימין מלברנק בשמאל אריקסם חופשי דוויץ מטאטא. אין לך קשר אחורי באמת יעשו לך שם חגיגה. דוויץ? כן? זמבלומיה. אבל זה אחלה הייתי רוצה את דוויץ. דוויץ? אפשר לדבר על טריידים בפרק הבא. חנן להקריא את שלך או שאתה רוצה להקריא? אני אקריא אז בשער האחד והפחות יחיד אורליו גומס לא איך אמרנו אורליו אוקיי אורליו אוקיי מגן ימין. קרא לו אורל. אורל. מגן ימין קייל ווקר, בלם ימין טובי, בלם שמאל קבול, מגן שמאלי אחד ויחיד של מאור בן דייוויס, ואגב המותג המוביל ביפן בימינו. נכון. עונה הגנה נפריירית. לא. ווינגר uh, uh, ימין, האחד uh, והיחיד אירון לנון, באמצע יש לי את מוסא דמביילה וג'רמיין ג'נס, דלה אלי כזה שמתי אותו בשמאל אבל הוא נכנס לו פנימה, בפולס ניין יש לי את רפה ואנדווארט, משתיק הווינקרים, ואת פיטר קראוט שהאחד והיחיד חלוץ על. יאללה. טוב אנחנו נעלה את הרכיבים האלה וניתן לך. רגע ש... תצי, תציין מי נשאר על הספסל. אה ש... מי נשאר, <laughs> אוקיי. את הרשימה השחורה. <laughs> <laughs> אז uh, פול רובינסון? אולי לא בצדק. <laughs> אבל Notable אז... mentions, נכון? ככה <laughs> קוראים לזה? כן, <laughs> <laughs> כן. פול רובינסון נשאר, סול <laughs> קמבל, בצדק נשאר. ג'ודס, ג'ודס, ג'ודס. אוריה, בצדק נשאר. He punched a on the nose, he had to Google, Danny Rose, אורי אורי אם כבר חשב עמנו אל אדביור. ומידו. מידו. אז אלה השחקנים שנשארו. אלה הקראנו את מי שנבחר. אנחנו ניתן לכם לבחור מי בחר את הרכב הכי טוב מתוך הפול השחקנים הזה. ואם אתם אוהבים את זה גם תגידו לנו אולי נעשה פול אחר של שחקנים אחרים לגמרי ונכניס לשם את מי שלא נכנס פה את גטסון את סיסוקו סיסוקו רוברטו סולדדו לוקאס ניקו קרנצ'ר. וואו. גיובאני דו סנטוס. כן. אולי צריך לבחור רק שחקנים רעים. תעשה את זה פייב הסייד. אעשה את זה פייבה סייד כי אני לא אצליח למלא 11. לא נראה לי שאתה תצליח. יש לי תחושה שתצליח. לא אני אצליח יש הרבה מבחר אבל הלב שלי לא יעמוד בזה. אוקיי אז אנחנו נעלה גם בתגובות בספוטיפיי ניתן לכם לבחור מי הרכב הכי טוב גם ביוטיוב. טוויטר פייסבוק ניתן לכם. לענות uh, מי בחר את ההרכב הכי טוב, מי בחר את ההרכב הרכ... הכי גרוע, ולמה אלון מסכן פה עם השחקני ההגנה שיש לו. לא, אני רק רוצה להגיד שלפני שאתם uh, מצביעים ובוחרים, אז תקחו שנייה מחשבה. תקחו שנייה <laughs> מחשבה, <laughs> לא, לא כל נוצץ זהר. <laughs> לא, כאילו, לא צריך ללכת תמיד עם, ה, עם הכוכב. תחשבו טיפה בגן איך זה היה עובד. איך, איך, איך כאילו, איך ההרכבה הזאת... אה... כאילו איך זה היה עובד באמת היום, והחיבור בין השחקנים. אני חושב שהלכתי מבחינת אופי מאה ממאה. אין ספק, אני רואה את אנדום בלב וצ'ימבונדה עם אסווי קוטו, מסתדרים מאוד טוב ביחד. היה חסר לי את דלה אלי, חבל שנגנב, אבל לא נורא. הייתי לוקח את סנדרו בשבילך, שהוא אצלך. את סנדרו. לא, אצל וועז. סנדרו עושה שם כיף עם כולם. איך ענן עם דמבלי, יו, איזה כיף. השאלה היא מה אתה אומר, סנדרו היה מכניס את טנגי לכושר, או שטנגי היה מוציא את סנדרו מכושר? נראה לי היום... מוציא אותו ברזילאי, אחי, קל לדרדר אותה. נא, סנדרו היום בכושר. הוא עדיין בריון. אתה יודע, כושר כושר עד השומן כבש שלמעלה. בדיוק. אוקיי, אנחנו עוד פעם מקווים שנהנתם בסגנון פרק הזה תגיבו לנו שנדע אם זה טוב לא טוב אם להמשיך עם דברים כאלה בסגנון הזה של פרקים על זמניים כאלה. וחנן אלון ובועז תודה שזרמתם על הרעיון הזה. ונקווה שתפסידו.